זה לא... מני, מה איתך? אפרופו חומרים חדשים, איך זה עבד בתקופת הקורונה? קודם כל, אני בתקופת הקורונה עבדתי בשליחויות. לא. פתאום יצא לצחוק. אין מה להתבייש בכלל, סתם לא התביישתי מאוד, אבל... עברתי שלא יזהו אותי, כאילו, אני אשים את המסכה ואת הכסדה וזה, אבל הגעתי כאילו לאחד המקומות, אחד להיות שליח, וכל העובדים היו בני 18-19, אמרתי, אם אני מוריד את הזה, ישר יזהו אותי. אז ישבתי בצד, כולי מזיע, לא מקובל וזה, ואז הביאו לי את אחד המשלוחים, אמרתי, יאללה, סבבה. ואז הגעתי אחד הבניינים, הורדתי כאילו את זה, ואז אמרתי, אתה מני מהיוטיוב. אז אמרתי לה, כן, איפה זה הדירה, ככה וככה. הגעתי לדירה, כשירדתי, אני שומע אותה מדברת בספיקר עם חברה שלה. את לא מבינה מי עובד בשליחויות. מני עוזרי. יצאת בשלום. אז אמרתי לה, שלום, שמי פנינה, ויצאתי מהבניין. מני מהיוטיוב, זה משהו שאתה מטפח אותו כמו איזה בייבי קטן, כי אתה מבין שזו הטלוויזיה החדשה כאילו? לגמרי, לגמרי. אני מופיע ביוטיוב כמו שקהל, יש אנשים, יש באים להופעות מזה. ואתה לוקח קטעים מצולמים מהופעות? אני מביא צלם להופעות, כמו טלוויזיה, מביא צלם, מצלם, יושב בבית, עורך, שם כתוביות. בדרך כלל בחייו של סטנדאפיסט, אתה יודע, החומרים שלו מתבגרים יחד איתו. בהתחלה זה בדיחות שחיילים נקראים מהם, אחר כך כשאתה אב טרי. אתה תמיד מופיע לגיל שאתה, כאילו, אתה מספר את החומרים שאתה, אז אם אתה בן 20... אבל יש איזה בעיה לפעמים, נגיד, יש לי בדיחה טובה על הילד שלי שהוא בגן. והוא כבר בכית הוו, כאילו. אבל אתה רצית. אני אומר, כן, אני כזה מתלבט, נכון? אתה מכיר? שאתה אומר, אני אספר על פעם, כאילו. כן, אני גם. אני גם, אם יש לי פתאום בא לי לעשות איזו בדיחת חבקות, או שיצאתי לדייט וזה עכשיו, אני כבר נשוי. אז אני אומר, לפני שהתחתנתי, תמיד אפשר להשקיל את זה. אתה לא רק, מה שנקרא, סתם מצחיק, אלא גם יש לך איזה מיזם חברתי מאוד מאוד יפה. האמת שכן. זה נקרא שבוע מתנה. זה שבוע שלם שאני מופיע בחינם לכל מי שמבקש. זה שבוע שיצאתי לדרך עם עוד סטנדאפיסט, עמית רוזנברג, והצטרפו להמון סטנדאפיסטים לדבר הזה. זה אבל מגיע ממה? מאיפה זה נולד? זה הסיפור המעניין. הכל התחיל לפני 5 שנים, יצאתי להופעה עם עידן מור, סטנדאפיסט. הלכנו להופיע לילדה בכיתה י' א' שרצתה כסף לפולין. היא רצתה שיהיה לה לטיול. נגמר ההופעה, הוא אומר לי, תשמע, איזה מגניב שמימנו לה את הטיול. ואמרתי, תגיד לי, מה אני צריך להתנדב למישהי שרוצה לצאת לטיול? מילא היה לה סרטן, משהו, אתה יודע, אבל כאילו... בסדר, בסדר. מילא היה דברים רציניים, כאילו, מה עכשיו אני זה? והוא אמר לי, למה? אני רוצה להופיע לאנשים שלא יודע, שנממן לו טיול לאמסטרדם, הוא לא היה בחיים. מישהו רוצה ל... ואתה אמרתי, אבל אתה יודע מה? אני אקח את זה לשלב הבא. אני אעשה שבוע בשנה, מי שיבקש, לא משנה זה. יש לי פחד להיכנס, וקרה לי את זה גם השבוע, שהגעתי לאיזה בית, ואתה יודע, מרצדס בכניסה, הבריכה, הרגשתי שעוקצים אותי, אתה יודע. אבל... אבל... החביאו לפחות את הטלוויזיה. אבל שנייה רגע, הלכה למעשה לא כל כך הבנתי. אתה מוכר כרטיסים להופעה, ואז ממנה... ההופעה היא חינם. מי שכתב לי בפייסבוק, היו מלא פניות, היה כאלה גם שלא יכלתי לענות. ואני נוסע להופיע, אני ועוד סטנדאפיסט, ותמיד מצטרפים. היינו בבית, היו 50 איש, היינו אתמול במשמר איילון, היו במגרש כדורסל. אבל זה לא במטרה להרוויח כסף, אלא לתת אותו כתרומה. חינם? לשמח. אין כסף, הכל זה חינם. אנחנו באים לעשות טוב. כי אני לא הבנתי איך מתוך ההופעה הראשונה נהיו כרטיסים לפולין. אף אחד לא מבין את זה גם שם. אני צריך לעלות. תגיד. אני צריך להסביר לקהל מה אני עושה, למה אני כאן. אמרתי לה, מישהו כאן בהופעה, שנה שעברה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אמרתי לו, כן. אני רוצה להביא 500 שקל. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, חשבתי שאתם באים פה לבדוק בדיחות, וזה, אבל מסתבר שדווקא נהניתי. מסתבר שנהניתי. כן, לא הודיעו לי שנהניתי. אז אמרתי לו, מה אתה עושה בחיים? אז הוא אמר לי, אני מוכר מכונות צילום. אז אמרתי לו, מדהים. מחר בבוקר, הבן אדם הראשון שייכנס אליך, תעשה לו הנחה של 100 שקלים. וואו, תקשיב, אתה... בוא נע. אתה כמו הסרט, תעביר את זה הלאה. בדיוק, ותחשבי שאם את היית נותנת מתנה למישהו שאתה מכירה, ואתה היית נותן, כל אחד היה נותן לשני. לא הייתם רוצים לחיות בעולם כזה? אתמול הייתי בחנות כלי בית גדולה. ממש. לא הייתי סיימת, אין יותר מה. סמוך לקו הקופות, באותה חנות גדולה, היה דוכן שבו נמכרו מוצרים שנעשים, נערזים על ידי, אתה יודע, אנשים עם מוגבלויות וכדומה. והיה שם בחור שרצה למכור, והרבה התעלמו, אבל אחד אמר לו, קח פשוט כסף, אני לא רוצה מוצר, תתרום. זה יופי. עכשיו, כל כך התרגשתי מהמחווה שעשיתי אותו דבר. זה גם. מספיק מישהו אחד. אני רוצה לשאול אתכם משהו, האם זו שעתם היפה של הסטנדאפיסטים? כי...